אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. מתחייב אני. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. עבורי באמת המילה שהחיינו מקפלת בתוכה משמעויות רבות ועמוקות מאז ניסיון ההתנגשות. הנה אני חי פיזית, והקדוש ברוך הוא ממלא אותי גם בחיות, ברצון לעשייה. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. כן, חברים, אל דאגה, לא שכחתי את ירושלים, לא שכחתי שאני ימני. בשנים האחרונות אני מוסר את נפשי למען הנושא החשוב כל כך, ציון. ואני נסחתי מלכי על ציון הר קודשי. ציון היא הר הבית. ביום שני השבוע, ביומי האחרון, כאזרח מן השורה, עליתי להר הבית למלא את המצברים של הנפש ולקבל עליי את שליחותו של הקדוש ברוך הוא מהמקום שבו שמו שוכן בעולם הזה, ולהתחבר לאור ולשלום ולטוב שבעולם הזה. הקדוש ברוך הוא שהרים אותי וחיבק אותי ממצב קריטי לעמידה על הרגליים כאן בכנסת ישראל, חשב כנראה שמשימת חיי טרם הסתיימה, ואת השליחותי אבצע בבית הזה. לא הגעתי לכאן לעשות קריירה פוליטית. אינני יודע אם יהיה כאן זמן רב או מועט. הוא יחליט. אבל כל עוד אני כאן, אעשה כל אשר לאל ידי להפסיק את העוול המתרחש מדי יום במקום הקדוש בעולם, בו שוטרים מצווים לבדוק האם יהודי בן 90 מזיז חלילה את שפתיו או לא. לא אסכים גם שהמרכז העולמי לשלום ולטוב ולאור ימשיך לשמש כמרכז הסתה לטרור. ברוך השם, בשנה האחרונה הוביל השר לביטחון פנים בשיתוף עם שרת המשפטים ובגירוי ראש הממשלה את גירוש גורמי ההסתה מהר הבית. והנה הפלא ופלא, כשמגרשים את הבריון השכונתי, האלימות מצטמצמת.